שים לב למקרה הבא, בו מעורבים גם פקיד וגם ארגון, ועל העלילה הבאה אפילו התסריטאים של פולישוק לדעתי לא היו חושבים. כמו שיש רועה צאן, מסתבר שגם יש רועה דבורים, ובישראל יש פקיד שנקרא מנהל תחום ראיית דבורים. אני חוזרת, יש תחום שנקרא ראיית דבורים, ולא יש מנהל. המנהל הזה היה אמור להסדיר את כל מה שקשור לתכנון נושא הדבש בישראל, ולמעשה להחליף את מועצת הדבש. מהי מועצת הדבש? או, שאלה נהדרת. המועצה היא ארגון פרטי שקיבל סמכויות נרחבות מטעם תקנות המדינה אי שם בשנות ה-60. לפי תקנות אלו, המועצה אחראית לכל מה שקשור לתחום הדבש בישראל, מקבלת רישיון לראיית דבורים ועד שיווק דבש ומכירה שלו. כדי להדגים עד כמה המועצה מעורבת, אמר לי אחד הדבוראים שלמועצה יש למעשה את המונופול על הצוף בישראל. היום, אם אזרח פשוט רוצה להקים כוורת ולהפוך לדבוראי, הוא לא יכול לעשות זאת ללא אישור המועצה. כי בישראל מסתבר קל יותר לגדל מריחואנה מאשר לגדל דבורים. ומהדבורים נחזור לעולמם האבסורדי של הפקידים, כי זה לא רק הצוף. עם השנים נוצר מצב בו מועצת הדבש מעדיפה דבוראים מסוימים על אחרים. כך למשל, רק השנה הגיעו פקחים של המועצה ושל היחידה המרכזית לאכיפה וחקירות של משרד החקלאות, ולקחו יותר מ-40 כוורות של דבוראי שיש לו מאבק ארוך שנים מול המועצה. מה מעניין? שאחד האנשים במועצה שמקבל לגבי אותו דבוראי החלטות, הוא גם שכן שלו וגם דבוראי. כלומר, יש במועצה דבוראים שמחליטים על דבוראים אחרים. רק דמיינו שמי שמחליט לגבי סל התרופות היו המנכ"לים של חברות התרופות. בדיוק בגלל זה היה ב-2014 ניסיון לקדם הצעת חוק להסדרת הצבה של כוורת וייצור דבש. משרד החקלאות, מדושן דבש ועונג, היה בטוח שהחוק יעבור ושהסמכויות יעברו מהמועצה. הם אפילו פתחו תקן למי שיתפוס את מקומה של מועצת הדבש. וכאן נכנס לתמונה מנהל תחום ראיית דבורים. רק מה קרה? הנה הפולישוקיות במיטבה. החוק לא עבר, ומאז ועד היום מנהל תחום ראיית דבורים, עוזי שץ, נמצא בתפקיד שהוא לא יכול למלא. כי הסמכות העליונה בכל הקשור לדבורים היא לא המלכה שבכוורת וגם לא עוזי שץ, אלא מועצת הדבש. מנכ״ל המשרד לשעבר הוציא עם סיום תפקידו מכתב ובו המלצה אחת בלבד למנכ״ל הבא. ביטול הענקת רישיונות והיתרי ראייה, כלומר ביטול התכנון בענף הדבש, שזה למעשה ביטול מועצת הדבש. לסיכום הראל, הטענות הן לא כלפי עוזי שץ, אלא כלפי המערכת שעוקצת אותנו פעמיים. גם מועצת הדבש עם כל ההתניות שלה שמגולמות במחיר הדבש, וגם פקיד שנמצא בתפקיד שלפחות כרגע אין בו שום צורך.